טוב, אז לידיעתכם, מצד אחד אין לכם אור בשירותים, ולעומת זאת יש לכם סתימה. למה אתה נודניק, מוטי? אתה פותח את הסתימה עכשיו. סליחה? תיקח צינור או מה שלא לוקחים ותפתח את הסתימה. נאווה, אחת ולתמיד, תזמיני אינסטלטור ותרדי לי מהראש. אם הייתי חיפושית, בשמחה הייתי נכנס וזוחל בתוך הקיר, מתקן מה שצריך ויוצא החוצה מהשלטר. ואני רוצה שאתה מכולת פסולת הענקית שהם מביאים מחר ושמים למטה נמלא ומיסו לרוקן. ונמלא עוד פעם ומיסו לרוקן. ונמלא עוד פעם וניסו לרוקן עוד פעם ועוד פעם עד שלא יישאר פה כלום, עד שנזרוק מפה הכל. זה מה שאני רוצה. חבל, כי אני בדיוק את זה לא רוצה. איפה חדר? היה פה עוד חדר. אבא, אין יותר חדר. זה בדיוק מה שאני חושב ברגע שנכנסנו. זה טעות בכתובת. ציפה, את טעית בכתובת. אני צריכה לדעת, אחרי המשחק במילאנו אתה חוזר הביתה? לא יודע. למה? תראי, נאווה, זה לא הבית, ולא האינסטלציה, ולא החלונות, ולא הבלטות. זה אני. אני לא רוצה לחכות עד שאת תחליטי שאני לא מתאים לך לריהוט. אני יודע שאת שונאת מסגרות, אבל חשבתי אולי בכל זאת תרצי את זה. להתראות.